ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. רבי שמואל אומר, אברהם לא ניצל מכבשן האש, אלא בזכותו של יעקב, בראשית רבה ס"ג. והדבר צריך ביאור. אברהם אבינו עליו השלום. איך לא עמדה לו זכות עצמו להינצל מכבשן האש? אלא שהיה נצרך לזכותו של יעקב אבינו עליו השלום. חכמים זיכרונם ברכה הורונו לא כאברהם שקראו הר ולא כיצחק שקראו שדה אלא כיעקב שקראו וית. שנאמר ויקרא את שם המקום ההוא בית אל פסחים פח. הביאור פעולת אברהם אבינו עליו השלום הייתה להמליך את הבורא יתברך על עולמו בפי כל הבריות עד שבא אברהם לא היה מי שקרא לקדוש ברוך הוא אדון עד שבא אברהם וקרא להקדוש ברוך הוא אדון. אף שהיה אברהם אבינו עליו השלום ראש אמונה, והוא שהביא את המין האנושי להכרה שלמה במציאות השם, והעלה אותם להר אדוני, ויצחק אבינו עליו השלום שהעמיד במהות חייו את היסוד של מסירות נפש לשמו יתברך. שלא יעכב שום דבר שבעולם, במקום שנוגע לרצון השם, בכבוד השם, ושיהיה מצד עצמו כלא וכאינו. זה מה שאמרו, זיכרונם ברכה גדולה, היא שאת החוויה שבזכותה זכו אבותינו לכל הגדולות ולכל הגדולות. כמו שכתוב, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם. השתחוויה זה בפישוט איברים. הביאור של גדר ההשתחוויה זה ביטול עצמי לגמרי נגד כבוד מלכותו יתברך. זה ייסד יצחק אבינו. ואחר כל זה שזכו אברהם ויצחק להגיע לשלמות העבודה על השם ותיקון נפשותם לאלוהים יתברך במידה שאין למעלה ממנה ובכל זה לא זכו להעמיד בית לשם בעולם אחריהם כי אם יעקב אבינו עליו השלום הם לא הצליחו להעמיד בית, רק יעקב אבינו וחכמים זיכרונם לברכה ביארו את זה במדרש רבה דברים. אברהם שלא הוכיח את ישמעאל, על כן יצא לתרבות רעה. יצחק שלא הוכיח את עשיו, על כן יצא לתרבות רעה. יעקב שהוכיח את בניו, יצאו כולם צדיקים. ואף שאברהם אבינו עליו השלום גירש מביתו את ישמעאל. כדי לחנכו בזה, שירחיקו מביתו, שיעשה תשובה, ולא נתן לו יותר מלחם ומים. ואחר כל זה אמרו חכמים, זיכרונם לברכה, שלא הוכיחו עדיין ישמעאל כראוי לו, ועל כן יצא לתרבות רעה. הרי לנו מזה עד כמה גדולה מעלת התוכחה והחינוך ועד כמה רבה היא עבודת חינוך האדם מן מנערותו למען יעמוד גם לימים יבואו כמו שכתוב חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזקין לא יסור ממנה אז על פי דרכו זה בראשית דרכו או על פי דרכו זה דרכו של הקדוש ברוך הוא אז גם כי יזקין לא יסור ממנה וזאת מעלת החינוך שיחנך האדם את עצמו שיעמוד תחת קבלת עול מלכות שמיים שלמה בכל לבבו ונפשו תמיד בלי הפסק כלל ולהגיע לחינוך פנימי כזה זה היה עמל והחינוך של יעקב אבינו עליו השלום ובניו שזכו לקבלת עול מלכות שמיים בלי הפסק כל ימיהם ולפי שהשלים יעקב אבינו עליו השלום מעלת התוכחה והחינוך לבניו הוא אשר הקים בית לשם בעולם במציאות החיים והטבע והוא הוא המשלים את עבודתם של אברהם ויצחק אבותינו בעולם ובגללו נפדה אברהם אבינו עליו השלום מכבשן האש. זאת אומרת, אם לא היה יעקב אבינו שמעמיד 12 שבטי יע, שזה בית לשם, לא היה תקומה לאברהם יצחק. אם אין זרע שישלים וימשיך את העבודה כמו שצריך, אז לא הייתה יוצאת התכלית. התכלית יצאה מבני ישראל, יעקב שנקרא ישראל, ואנחנו זרעו, בני ישראל. אנחנו נקראים בני ישראל, לא נקראים בני אברהם. אמנם אברהם הוא אבינו ויצחק אבינו, אבל בני ישראל מה-12 שבטים הקדושים. אז זה מה שאמרו חכמים, רבי שמואל אומר, אברהם לא ניצל מכבשן האש, אלא בזכותו של יעקב כדי להעמיד את יצחק. ויצחק את יעקב וממנו יעמוד זרע ישראל. הרחמה זקנו לחנך את הבנים והבנות בדרך אבותינו הקדושים, אמן ואמן. רבי חנניה ברגשי אומר.